אני בת 83, ואני יכולה לדעת בתוך 10 שניות כשמישהו שומע שאני גרה לבד. העיניים שלהם עושות את הסריקה המהירה הזאת, כאילו הם מחפשים את הטרגדיה החבויה. ואז הם מרככים את הקול שלהם ואומרים משהו כמו, אוי, לא רע, את בסדר? או יותר גרוע, הילדים שלך יודעים שאת עדיין שם לבד? ותראה, אני יודעת למה הם מתכוונים. הם חושבים שלבד שווה מוזנחת. לבד שווה לא בטוחה. לבד שווה אנחנו צריכים לתקן את זה. מה שאני הולכת להתוודות בפניך הוא לא נוח, ואני צריכה שתישאר איתי כי זה יהיה חשוב אחר כך. השנים הכי בודדות בחיי לא באו מלגור לבד. השנים הכי בודדות בחיי באו מההרגלים שנפלתי אליהם כשהפחדתי להיות לבד. הרגלים שדחפו אנשים הרחק, גרמו לילדים שלי להתקשר פחות, וגרמו לי להרגיש עוד יותר בלתי נראית. בכנות, אף אחד לא מזהיר אותך לגבי החלק הזה של ההזדקנות. הם מזהירים אותך לגבי קמטים. הם מזהירים אותך לגבי ברכיים. הם לא מזהירים אותך לגבי מה שאת מתחילה לעשות למערכות היחסים שלך כשהעולם שלך מצטמצם. ואם את מזהה אפילו אחד מאלה בעצמך, זה לא אומר שאת אדם רע. זה אומר שאת בן אדם, וזה אומר שאת יכולה לשנות את זה. אני הולכת לספר לך 12 דברים מכוערים שראיתי קשישים עושים, וכן עשיתי חלק מהם בעצמי, שמקשים בשקט על ההזדקנות יותר ממה שהיא חייבת להיות. ואני שומרת את זה שהכי הפתיע אותי להמשך, כי זה שכמעט עלה לי בבית שלי. הראשון הוא להפוך לשלילית מדי ולקרוא לזה רק להיות כנה. אחרי שווינסנט מת, לא הבנתי באיזו תדירות התחלתי את השיחות שלי עם תלונה. הירך שלי, מזג האוויר, החדשות, מחיר המצרכים, האופן שבו לאנשים כבר אין נימוסים. אמרתי לעצמי שאני רק אומרת את האמת. אבל האמת היא ששליליות מרוקנת אנשים. היא מרוקנת אותם אפילו כשהתלונות שלך סבירות. ומה שלא הבנתי אז הוא שאנשים לא נמנעים ממך כי הם לא אוהבים אותך. הם נמנעים ממך כי אין להם את הכוח לצאת מכל שיחה כשהם מרגישים יותר רע מאשר כשהם התחילו. שמתי לב לזה כשנכדתי קלייר הפסיקה להישאר על הקו בטלפון. היא הייתה מספרת לי הכל, ואז היא התחילה להגיד, אוקיי סבתא, אני חייבת לרוץ, בתוך 5 דקות. הבטן שלי צנחה בפעם הראשונה ששמעתי את זה. חשבתי, היא עוזבת גם אותי. הנה העניין, היא לא עזבה אותי. היא ברחה מהכבדות שהייתי נותנת לה. אז עשיתי לעצמי כלל. הרשיתי לעצמי 2 דקות של תלונות. 2. ואז הייתי צריכה לעבור הלאה. הייתי צריכה לשאול אותה משהו אמיתי, או להגיד לה דבר טוב אחד ששמתי לב אליו באותו יום, גם אם הוא היה קטן. עלילך פרח, ישנתי יותר טוב. סוף סוף תיקנתי את המגירה הזאת במטבח. ואתה יודע מה הכי הפתיע אותי? אנשים התחילו להישאר על הקו יותר זמן. לא בגלל שהחיים שלהם השתנו, בגלל שהאנרגיה שלי השתנתה. הדבר המכוער השני הוא לתת להיגיינה האישית ולמראה להידרדר ולהעמיד פנים שזה לא משנה. אני לא מדברת על להתלבש כאילו את הולכת לחתונה. אני מדברת על הכניעה האיטית, שלב למה להתאמץ. אותו סוודר 3 ימים, שיער מסורק רק כשאת חייבת לצאת, בגדדים שנבחרים רק כי הם קלים. ותראה, נוחות חשובה. בגיל 83 אני לא לובשת שום דבר שלוחץ, אבל למדתי משהו בדרך הקשה. כשהפסקתי לדאוג למראה שלי אחרי שווינסנט מת, זה לא היה כי לא היה לי אכפת מה מישהו חושב. זה היה כי לא היה לי אכפת מה אני חושבת. אז הכל התפרק, בשקט. כי כשאת לא מתייחסת לעצמך כאילו את חשובה, אנשים אחרים מתחילים לקחת ממך את הרמז. מוכרים מפסיקים ליצור קשר עין, שכנים מפסיקים לפטפט, בני משפחה מתחילים לדבר מעלייך כאילו את רעש רקע. זה לא תמיד אכזריות,
לפעמים זה האות שאת שולחת בלי להבין את זה. אז התחלתי לעשות דבר קטן אחד כל בוקר. התלבשתי. בגדים אמיתיים, נקיים. שמתי שפתון, אפילו אם האדם היחיד שראה אותי היה הדבר. לא בגלל שהייתי צריכה תשומת לב, בגלל שהייתי צריכה כבוד עצמי. וזה עבד. זה החזיר אותי לעצמי. השלישי הוא עקשנות שמתחפשת אני מקובעת בדרכים שלי. תן לי להסביר. יש הבדל בין להיות עם סטנדרטים לבין לסרב להסתגל. נלחמתי נגד הודעות טקסט במשך שנים. אמרתי, אם הם רוצים לדבר איתי, הם יכולים להתקשר. והילדים שלי אמרו, בטח אמא, ואז הם פשוט לא התקשרו. לא כמו קודם, כי החיים עמוסים, והודעות טקסט הן איך שהם מתקשרים. הסירוב שלי לא לימד אותם לקח, הוא רק הוציא אותי מהחיים היומיומיים שלהם. לא ידעתי אז, אבל הגאווה שלי עלתה לי בקשר. קלר סוף סוף ישבה ליד השולחן הזה ממש, ואמרה, סבתא, רק תני לי להראות לך. ורציתי לנבוח עליה. רציתי להגיד, גידלתי 5 ילדים, אני לא צריכה שיעור. אבל בלעתי את זה, צפיתי, למדתי, ופתאום קיבלתי תמונות, עדכונים מהירים, בדיחות קטנות, דברים שגרמו לי להרגיש שוב חלק. הדבר המכוער הרביעי הוא אגירה. לא כי את חמדנית, אלא כי את מפחדת. היו לי קופסאות של ניירות ישנים בחדר הפנוי, כרטיסים, קבלות, בגדים שלא לבשתי מאז שנות ה-90. ליתר ביטחון, יש לזה זיכרונות, אולי אצטרך את זה. ואז נפלתי. הנפילה הזאת לא קרתה רק בגלל הבלגן, אבל בלגן לא עוזר. בלגן מצר את המעברים שלך. בלגן מקשה על ניקיון. בלגן גורם לך להרגיש תקועה. והוא גורם לך להיות פחות מוכנה להזמין אנשים כי את מתביישת. אז עשיתי את זה לאט. מגירה אחת, מדף אחד, שקית אחת החוצה לתרומה. ובכל פעם ששחררתי משהו, הרגשתי כלילה יותר. לא בגלל שהפריט היה רע, בגלל שכבר לא חייתי במוזיאון של מי שהייתי פעם. החמישי הוא לאבד סבלנות עם כולם. התחלתי להתפרץ על דברים קטנים, קופאים איטיים, נהגים, אנשים שדיברו יותר מדי. ואז יום אחד במכולת מלמלתי משהו חד לקופאי צעיר כי הוא התבלבל עם השקיות. הוא הסתכל למטה, הידיים שלו רעדו, הוא היה לחוץ. התביישתי. אני עדיין מתביישת כשאני נזכרת בזה, כי נהייתי סוג האישה המבוגרת שפעם הבטחתי לעצמי שלעולם לא אהיה. אז בניתי עצירה. עצירה ממש. כשחשתי שהחום הזה עולה בי, אילצתי את עצמי לנשום פעם אחת לפני שדיברתי. נשימה אחת. הנשימה הזאת הצילה אותי מלהיות מרושעת. הדבר המכוער השישי הוא לדבר יותר מדי ולא להקשיב. זה כאב להודות בזה, כי חשבתי שאני פשוט מחזיקה את השיחה. אחרי שווינסנט מת, השתיקה הפחידה אותי. אז מילאתי אותה, סיפרתי סיפורים, נתתי עצות שאף אחד לא ביקש, דיברתי על הכאבים שלי, הדאגות שלי, הזיכרונות שלי, ולא שמתי לב שהפכתי כל שיחת טלפון למונולוג שלי. עד שלינדה סוף סוף אמרה את זה. היא לא צעקה, היא לא העליבה אותי, היא פשוט אמרה, אמא, אני אוהבת אותך, אבל לפעמים אני לא מרגישה שאת בכלל שומעת אותי. הבטן שלי צנחה, כי היא צדקה. ומה שלא הבנתי אז, הוא שאנשים לא מרגישים קרובים אלייך כי את משתפת יותר. הם מרגישים קרובים אלייך כי את יוצרת מקום בשבילם. אז התחלתי לעשות משהו פשוט. אחרי שדיברתי קצת, הייתי עוצרת ואומרת, ומה איתך? ואז הייתי סוגרת את הפה. לא הייתי קופצת פנימה, לא הייתי מתקנת את הרגשות שלה. הייתי פשוט מקשיבה. השיחות שלנו הפכו לחמות יותר,
ארוכות יותר, אמיתיות. עכשיו מספר 7. שים לב לפרט הזה כי הוא יהיה חשוב אחר כך. מספר 7 הוא לדחוף אנשים הרחק במקום לבקש עזרה. הייתי גאה בטירוף. חשבתי שלסרב לעזרה מוכיח שאני עדיין מסוגלת. הייתי נאבקת עם שקיות מכולת, אומרת לעצמי שיש לי את זה, ואז בוכה במטבח אחר כך כי הגב שלי כאב ואף אחד לא היה שם. אחר צהריים אחד שקן הציע לשאת משהו פנימה בשבילי ואמרתי, לא, אני בסדר. ואז כמעט הפלתי בפתח הדלת. וכאן הסיפור נהיה כבד. כי ההרגל הזה, לסרב לעזרה, הוא אחת הסיבות שהילדים שלי חשבו שהם צריכים לשים אותי במוסד. הם אמרו, אמא, את לא מקבלת עזרה, אז את לא בטוחה. הם לא טעו לגמרי. הפכתי את עצמי ללא בטוחה מתוך גאווה. אחרי זה התחלתי להתאמן על משפט אחד. כן, תודה, זה יעזור. זה הרגיש משפיל בפעמים הראשונות, ואז זה התחיל להרגיש כמו קשר. אחרי שבוע אחד קשה במיוחד, אחרי שהבנתי כמה הרגלים שלי בנו את המרחק הזה, התחלתי לכתוב דברים לעצמי. כללים קטנים, משפטים קטנים, תזכורות קטנות לאיך להישאר עצמאית בלי להפוך למבודדת. לא חשבתי שמישהו אי פעם יראה את ההערות האלה. זו הייתה נכדתי קלר שמצאה אותן אחר כך ואמרה לי שנשים אחרות צריכות אותן גם. היא זו ששמה את זה אונליין וקראה לזה המדריך המוחלט לחירות. זה עדיין מרגיש לי מוזר בכנות, אבל זה סיפור לסוף הסרטון הזה. תן לי לחזור להרגלים האלה. מספר 8 הוא להיות חסכנית מדי כדי ליהנות מהחיים שעבדת בשבילם. גדלתי בתקופה שבה לבזבז כסף היה חטא. אז אפילו כשיש לי מספיק כדי להיות בנוח, התנהגתי כאילו להוציא $5 על משהו משמח יפיל את הגג. הייתי אומרת לא לארוחות צהריים, לא לטיולים קטנים, לא למיותר. הנה העניין, כסף אמור לתמוך בחיים שלך, לא להחליף אותם. התחלתי לשמור מעטפה של כיף קטנה, לא הון, רק מספיק כדי להגיד כן לפעמים. ארוחת צהריים עם בטי, ספר תשבצים חדש, פרחים טריים בחורף, ואתה יודע מה הכי הפתיע אותי? הרגשתי יותר חיה, כאילו אני משתתפת שוב. מספר 9 הוא לדבר מלמעלה אל אנשים צעירים. עשיתי את זה בלי להתכוון. בזמני, ילדים לא יודעים, אנחנו לא היינו צריכים, ואז הייתי תוהה, למה הנכד שלי נועה לא נשאר? יום אחד הוא אמר, סבתא, זה כאילו את חושבת שכל מה שאנחנו עושים מטופש. הוא לא היה חסר כבוד, הוא אמר את האמת. אז שיניתי את הגישה שלי, נעשיתי סקרנית. תראה לי, תגיד לי למה אתה אוהב את זה. זהו, סקרנות בונה גשרים, ביקורת בונה חומות. מספר 10 הוא להחזיק תינות וחרטות כאילו הן חלק מהזהות שלך. הייתי משחזרת פגיעות ישנות בראש שלי, דברים שווינסנט אמר, דברים שאחותי עשתה, דברים שעשיתי לא נכון עם הילדים שלי. חשבתי שאני מאבדת, למעשה הרעלתי את ההווה שלי. כתבתי מכתבים שלא שלחתי מעולם, בכיתי, קראתי אותם, ולאט לאט העבר שחרר את האחיזה שלו. לשחרר לא פתר אף אחד, זה שחרר אותי. מספר 11 הוא להתעלם מסימני הזהרה בריאותיים. פעם אחת דחיתי סחרחורת כרק מתבגרת, התעלמתי מכאב כי לא רציתי להיות דרמטית, ואז נפלתי. ושכבתי על רצפת האמבטיה הזאת במשך 11 שעות. רגע, זה מחמיר, כי אחרי הנפילה ההיא, הילדים שלי השתמשו בזה כמו ראיה בבית משפט. רואים? היא לא יכולה לחיות לבד. והייתי צריכה להילחם על החיים שלי כאילו אני עומדת למשפט. עכשיו אני מקשיבה לגוף שלי. אני לא ממעיטה בשינויים פתאומיים. אני נבדקת. מניעה קלה יותר ממשבר. זה לא פחד,
זו אסטרטגיה. ומספר 12, הדבר המכוער האחרון, הוא להפסיק עם שמחה. לא כי את שונאת שמחה, כי את מתעייפת, כי החיים נהיו כבדים. כי צחוק מתחיל להרגיש ילדותי. ואז יום אחד את מבינה שלא צחקת באמת כבר חודשים. לא שמתי לב לזה עד שקלייר בא ושמה קומדיה ישנה שווינסנט אהב. התחלתי לצחוק ואז התחלתי לבכות. כי הבנתי ששרדתי, לא חייתי. אז אני מתזמנת שמחה עכשיו כמו שאני מתזמנת תורים לרופא. דרמות רדיו, תוכנית מטופשת, שיחת טלפון עם מישהו שמצחיק אותי. אני בוחרת בזה. כי שמחה כבר לא קורית בגיל הזה. אתה מחליט להכניס אותה. עכשיו אני הולכת לסיים עם משהו שלא קל לי להגיד. המדריך המוחלט לחירות עדיין שם, אבל אני לא יודעת לעוד כמה זמן. בכנות, אני מתביישת למכור משהו בגיל שלי, ודייוויד התקשר שוב השבוע ואמר לי להוריד את זה. הוא אמר, אמא, זה משפיל בשבילנו. לינדה אמרה שאני מוציאה עניינים פרטיים החוצה, ואני חושבת על זה. אני מאבדת את האומץ, אבל אני גם יודעת איך זה להרגיש בלתי מראת. אני יודעת איך זה להבין שההרגלים שלך דוחפים אנשים הרחק, ולא לדעת איך לתקן את זה בלי לאבד את הכבוד שלך. לכן שמרתי את ההערות האלה. לכן קלייר שמה אותן אונליין. הקישור אל המדריך המוחלט לחירות נמצא בתגובה הנעוצה. אולי אוריד את זה בקרוב, כי אני מאבדת את האומץ, וכי הבן שלי ממשיך ללחוץ עליי. אז אם משהו שאמרתי היום הגיע אליך, לחץ עכשיו, אל תחכה. ואם הגעת עד לכאן, תן לייק, זה אומר לי להמשיך. כשהמשפחה שלי רוצה שאשתוק, אני קוראת כל תגובה, כל אחת. אז תגיד לי, איזה מההרגלים האלה תפסת אצל עצמך? איזה אחד אתה משנה? יירשם אם אתה רוצה להמשיך לדבר. כל שבוע אני מתיישבת ליד השולחן הזה ואומרת לך את האמת, כי מישהו חייב, ואני עדיין כאן.